אתם לא תאמינו, אריאל, אתה אומר, הם דיברנו על זה? אתה לא תאמין. אני למדתי בתיכון חדרה, ספר חילוני. הייתי לפני זה באורלטף, בגבעת אולגם. מכיתה א', היה איתי, לא משנה מי, בחור בשכבה, לא בכיתה, בשכבה שלי, היה פה, היה א', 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 ב', א', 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 שתיים. וככה לתיכון הלכנו, אני עד התיכון, עד כיתה ת' כמדומני, הייתי עד אז בתיכון חדרה. הבחור שהיה איתי בשכבה, אתם לא מאמינים, הבחור הזה שהייתי בשכבה, זה היה בחור, היה לנו בחור בבית ספר, קצת צולע. היה לו כזה הליכה של צליעה. והוא כל החיים היה צוחק עליו. ואני גדלתי בבית של דווקא להיות עם החלשים ולתמוך ולהגן על אנשים. והוא כל הזמן היה קורא לו בשמות, היה מכנה אותו על הצליעה שלו. היינו הולכים לשחק, אני לא אשכח את זה. היינו הולכים לשחק כדורגל, הייתי בוחר אותו לשחק איתי בקבוצה. אז הוא אומר לי כאילו, איך אתה לוקח אחד עם רגל אחת? כאילו, היה צוחק עליו, השם מדי. היה אומר, איך אתה לוקח איתך לקבוצה בחור עם רגל אחת? הייתי אומר לו, כן, הייתי. אז היה לו, טוב, תשים אותו שוער. אני לא יודע מה איתו היום, רק דבר אחד אני יודע. שעד לפני כמה שנים לא נולדו לו ילדים. ועד שנולד לו ילד, נולד לו ילד עם רגל אחת קצרה בשבע סנטים. שבע סנטים רגל אחת קצרה יותר מהשנייה. רבי יצחק, מה חשבת? מה מישהו פה חשב? שאתה תעשה רע ותפגע ולא יעשו לך רע ואתה תיפגע? יש גלות? אצל הקדוש ברוך הוא אין גלות.